בין השורות. האחיות תמר ויינברג ועינת שמשוני מדברות על ספרים, על החיים ועל מה שקורה בין השורות. היי תמר. שלום עינת. מה שלומך? ברוך השם טוב מאוד, מה שלומך? אני בסדר. את שלמה? את בריאה? את לא פצועה חס וחלילה? כרגע אני, כן. כרגע את בחתיכה אחת. אני די שלמה, למה? כדאי שישמר כך. את יודעת, בלימודי כתיבה, הרבה פעמים כשמדברים על דמויות ועל פיתוח של דמויות ואיך להכיר את הדמויות, ויש כל מיני טכניקות ודפי דמות ושאלון דמות וכל מיני דברים כאלה, אחת השאלות שאומרים לכותבים לשאול על הדמויות שלהם זה, מה הפצע של הדמות? את יודעת למה לגיבור של סיפור קוראים גיבור? למה? אפשר היה לקרוא לו מוביל, דמות מובילה, הראשי, או כאילו דמות ראשית. למה קוראים לגיבור? אף פעם לא חשבתי על השאלה הזאת. למה באמת? באמת? לא דיברנו על זה אף פעם? לא, אני חושבת שזה מגיע את יודעת, מהטרגדיות היווניות שבהם... כי הוא מתגבר. הוא לא תמיד מתגבר. הוא צריך להתגבר. את מדברת על הפצע, כן, אני מבינה. על המכשול, על הדבר שמפריע לגיבור מלהגיע לאן שהוא רוצה להגיע. כי אם הוא רוצה לאכול תפוח, הוא מושיט את היד ואוכל את התפוח, זה לא מעניין. נכון. אבל אם הוא רוצה לאכול תפוח, הוא מושיט את היד והוא מגלה שבעצם אין לו יד. אופס. איך את מגיעה למקומות האלה? כאילו, את אומרת, הוא מושיט היד ואז הוא מגלה שמישהו חטף את התפוח, שהתפוח כבר נפל, שהתפוח נרקב. שהוא מורעל. לא. את הבאת, אין לו יד. כאילו, בואו נלך על הכי מורבידי שיכול להיות לנו. זה יפה, זה יפה. זה מעניין. את צריכה לכתוב יותר ספרים, תמר, יש לך ראש לזה. בדיוק אני כותבת בימים אלה ספר. אנחנו יודעים, אנחנו מחכים לזה. אז כן, ולכן קוראים לו גיבור, כי הוא מתגבר. אז אנחנו מדברים על הפצע של הדמות, שהיא מה שבעצם מפעיל, חוסם, מושך את תשומת הלב של הדמות. כן, ואם דמות אין לה פצע, אז היא דמות לא מעניינת. וזה תקף לא רק לגיבור, למי שמוביל את הסיפור, אלא לכל הדמויות בסיפור. כן, וחלק מהעניין של סופרים זה פשוט לפצוע את הדמויות שלהם עד אין קץ. כי... בגלל זה אנחנו אנשים כל כך רגועים ונפלאים, כי את כל האגרסיות אנחנו מוציאים על הדמויות שלנו. אנחנו הסופרים. כן, כן, בהחלט. אני מרימה לנו, מה אכפת לך? אז היום אנחנו נדבר על פצעים. כן, פצע וחמורה. כן, על זה נדבר היום. יש לנו שני ספרים כהרגלנו, ספר מבוגרים וספר ילדים. אנחנו נדבר על דבר לא נספג של ניצן אלון שריג, שיצא בהוצאת כנרת זמורה ביטן, ואנחנו נדבר על ספר הילדים איה אאוץ' אווה, שכתבה רינת פרימו וייר יניב שמעוני, והוא יצא בהוצאת ידיעות ספרים. למה את משתעלת? אנחנו מדברים על פצעים, לא על שיעולים. תתאפקי. אנחנו נעשה תוכנית על שיעולים. כן? איזה ספר יש לך על שיעולים? אני לא יודעת, אני אחפש ספר בעשן סיגריות. אוי ואבוי, זה נשמע תוכנית מחניקה. לא, אנחנו נחזור לפצעים כרגע. בואי נתחיל עם דבר לא נספג. כן. טוב, אז קודם כל אני קראתי את הספר הזה באשמתך. בזכותי. אני מפילה עלייך את כל האחריות, ואני חושבת שזאת התוכנית הראשונה שלנו, שבה אנחנו מדברות על ספר שאני לא סיימתי עד הסוף. ספר שאת מודה שלא סיימת עד הסוף. הספר שאני מודה. חדי ההקשבה ינסו אולי לחשוב אחורה, אבל אנחנו לא נתקדם בכיוון הזה. לא, בדרך כלל אני נוטשת ספרים סדרתית, אני נטשנית מאוד גדולה. בדרך כלל אני משתדלת לא לדבר ולא לחוות את דעתי על ספרים שלא סיימתי אותם. אני חושבת שיש בזה משהו לא הוגן. כן. אני אספר לך שלפני כמה זמן, מדי פעם אני ככה, יש לי תחביב כזה קצת מוזר, וקצת מזוכיסטי הייתי אומרת באיזשהו מקום, להיכנס לאתר עברית ולקרוא את הביקורות שאנשים משאירים על הספרים שלי. אוקיי. שרוב הביקורות הן נחמדות ונעימות, ויש מדי פעם גם כאלה שפחות. כן, נכון. אני זוכרת מפעם שאמרת שמישהו קנה ספרים כדי לכתוב ביקורת מרושעת. כן, היה מישהו אחד שנכנס תחת 3 שמות, 3 פרופילים מזויפים, כדי לתת דירוג... 3 פרופילים שונים, את לא יודעת אם זה מזויפים. אחד מהם צריך להיות מזויף, אלא אם כן הבן אדם יש לו 3 זהויות שונות,
לא משנה, הוא נכנס תחת 3 פרופילים שונים, לכל אחד משלושת הספרים שלי שהיו אז באתר עברית, כדי לתת לכל אחד כוכב אחד, ולכתוב שהכתיבה שלי היא ילדותית. אבל אני יודעת ספציפית מי זה, ואני יודעת למה הוא מאוד לא אוהב אותי. אז לא התרגשתי מזה, כי זה לא באמת אומר שום דבר על הספר שלי. זה סתם עצבן קצת. זה עצבן כי זה מוריד את הדירוג, אבל בסדר, כאילו הבן אדם מאוד מר נפש, הייתי אומרת, בסדר, לא עצבן אותי. לא גרם לי להרגיש שהספר שלי לא טוב. אולי היחסי אנוש שלי לא הכי טובים. אבל לא, לפני כמה זמן מישהי השאירה לי דירוג של כוכב אחד על הספר מלאך, והיא כתבה שניכר שהסופרת לא עשתה עבודה רצינית, כי יש קפיצות בגיל. רגע אחד הגיבור בן 13 ומיד אחר כך הוא בן 17. עכשיו, ברגע שקראתי את זה, הבנתי שהיא לא קראה עד הסוף. היא לא קראה עד הסוף, כי אני לא אעשה פה ספוילר, לכו תקראו את הספר מלאך, אבל מי שיקרא את מלאך עד הסוף יבין שיש לקפיצות האלה סיבה. כן. שזה האסנס של הספר, אז אנחנו ממש לא נעשה ספוילר, לכו לקרוא. כן, קוראים ורואים שיש כל מיני דברים שלא מסתדרים, ואז הדברים מתחילים להסתדר ומבינים למה זה. ואמרתי, אוקיי, את לא אהבת את הספר וזה בסדר, לא כולם חייבים לאהוב את הספרים שלי, אבל אם לא קראת עד הסוף, אל תשאירי, או לפחות תכתבי, לא קראתי את הספר עד הסוף. אבל אני כי חושבת שהוא מבקש ביקורת רק כשאתה מגיע לעמוד האחרון. לא, מסתבר שלא. אתה חייב לרכוש את הספר כדי לתת ביקורת. הוא מבקש ממך לתת ביקורת כשאתה מגיע לסוף, אבל את יכולה להכניס ביקורת, ברגע שקנית ספר, את יכולה להכניס אליו ביקורת. וואלה. כן. טוב, אני אוהבת. את יכולה בעיקרון גם לדרג ספר שלא קראת, כל עוד קנית אותו. כן, אני אוהבת לתת דירוגים לספרים ולכתוב ביקורות. אני אוהבת כשיש לי מה לפרגן. לא, לפעמים אני גם משאירה ביקורות שהן כאילו הזהרה לאנשים אחרים. שזה גם אדיבות מסוימת. אני בן אדם מאוד אדיב. את מאוד אדיבה. בכל אופן, אני מאוד משתדלת לא להביע את דעתי על ספרים שלא קראתי אותם עד הסוף. אבל הספר הזה, תמר הכריחה אותך. תמר הכריחה אותי, ובדרך כלל כשאת מכריחה אותי, אני סובלת עד לעמוד האחרון. הפעם זה היה גדול עליי, אני מודה. עכשיו, זה לא בגלל שהספר לא כתוב טוב. אני כבר אגיד עכשיו, זה ספר שכתוב טוב. זה כתוב טוב, הנושא שם זה נושא קשה. מה שהפריע לי זה אפילו לא הנושא, מה שהפריע לי זה האווירה בספר, שהיא אווירה מאוד מאוד מבאסת. אני פשוט קראתי והרגשתי שאני נשאבת לתוך תהומות של בסה. לא נעים לי להיות שם. כן, זה קרה לי בספר טווס בחדר מדרגות, שכתבה... שהוא גם כזה, נכון. שכתבה גלית דיסטל, הטרביאן, עוד לפני שהיא הייתה חברת כנסת ודיברה ככה, והיא כתבה, והסיפור שם הוא סיפור של איזושהי כרוניקה של רוע בעולם. הילדים האלה גדלים בהזנחה, גדלים במקום לא טוב, הם לא מצליחים לצאת מזה, והם משחזרים את הרוע גם לדור הבא, ומה שהם מנסים לעשות, הם לא מצליחים להתרומם מהרוע. האחות הגדולה היא הולכת להיות עובדת סוציאלית. היא אמורה לעזור לאחרים לצאת מהשכונות, מהעוני, והיא לא. והאח שהוא גאון והוא חכם, והוא מנסה להגיע לאוניברסיטה, כאילו הכל שם מוריד, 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 מוריד. ואני זוכרת שסיימתי לקרוא את הספר, כי אני חייבת לדעת מה קורה בסוף. כן, את לא נוטשת ספרים. אני ממש לא נוטשת, ואני זוכרת שרציתי רק להוציא את זה מהבית, שהדאונר הזה לא יושב לי על המצפון. אז כך זה הרגיש לי עם הספר על העיוורון, שגם אותו נטשתי באמצע, וכשנטשתי אותו הרגשתי שהצלתי את עצמי, כי הוא ספר כל כך רע. באמת, הרוע בהתגלמותו, וככל שאת ממשיכה לקרוא, זה רק נהיה רע יותר ויותר. איך את יודעת? לא הגעת עד הסוף. ככל שהתקדמתי, זה נהיה רע יותר ויותר, ואמרתי, אני אפילו לא נשארת לחכות שזה ישתפר. אז אני אגיד לך מה קרה בסוף. תגלי לי מה קרה בסוף. אמת הוא. סתם, את זה אני אומרת על כל הספרים. אז בואי רגע נעשה סדר על מה זה הספר הזה. דבר לא נספג. כן, יש לנו את ליאת. ליאת נשואה לדן, יש להם ילדה קטנה, בת 4, שהגיעה מטיפולי פוריות. כן, הספר מתחיל בעצם עוד לפני שילדה, כשהם בטיפולים. הספר מתחיל כשהיא מתארת איך שהיא שוב מגיעה דימום, וחודש אחר כך שוב מגיעה דימום. לא, שהיא כבר רוצה לילד השני. לא, הספר מתחיל עם
בקיצור, היא בטיפולי פוריות, היא נשואה לדן. בשלב מסוים אומרים לה שכדאי לקחת תרומת זרע, שזה יעשה את העוברים יותר חזקים, כי מהתרומת זרע של בעלה, העוברים לא מצליחים להחזיק מעמד. כן, גם הזרע שלו חלש מדי, וגם ספירת ביציות שלה נמוכה מדי, ולכן כדאי לקחת תרומת זרע. מה שהיא בהתחלה לא רוצה. זה בסוף, זה דן שדוחף ללכת לפתרון הזה, ומה שמאוד מעניין זה שהוא דוחף לפתרון הזה בתנאי שחוץ מהם ומהרופא אף אחד לא ידע. אסור שידעו שהילד או הילדה שיוולדו הם לא באמת מהזרע שלו. והיא מסכימה והם הולכים על זה, ובסוף ונהיה הריון. נהיה הריון, אבל בתהליך בחירת התורם קורה משהו, שאני חייבת להגיד שלא שכנע אותי לאורך כל הספר. אני לא חושבת שהייתה שם בחירת תורם. אמרו להם, הנה, קחו, לא, והם לקחו. הייתה, אתה מקבל כל מיני מאפיינים על התורם כדי לבחור. אתה מקבל את צבע העיניים שלו, וסוג השיער שלו, והגובה והמשקל, והעיסוק של ההורים ותחומי העניין שלו, והם עוברים ככה על כל מיני, ומחפשים בדרך כלל כזה שהנתונים, לפחות הפיזיים שלו, יהיו כמה שיותר קרובים לאבא, הלא ביולוגי, שתחומי העניין יהיו קרובים, ואחד מהתורמים, כמובן, הם לא יודעים את השם של התורם, אבל הם מגיעים לאחד מהפרופילים שאומרים להם שהוא נראה מאוד מתאים, והיא מזהה לפי הפרופיל מי זה. היא רואה את הגובה, את צבע העיניים, את עיסוק ההורים, את התחביבים, וזה עונה בצורה מאוד מאוד מדויקת למי שהיה פעם בן הזוג שלה. ארז. כן. והיא יודעת את זה והיא לא מספרת לאף אחד. עזבי את זה שהיא לא מספרת לאף אחד, היא בוחרת אותו כתורם. שזה מה שנראה לי תמוה והזוי לאורך כל הספר. כי אנחנו נראה בהמשך הספר שהפרידה שלה מארז היא לא הייתה פרידה פשוטה. היא הייתה פרידה... ושם היה חתיכת שם פצע. הסיפור. שם נמצא הסיפור. ואז את שואלת לעצמך, אם זיהית שזה הוא, למה לקחת את התרומה? למה לקחת את התרומה ממנו? זאת אומרת, זה לא שהיה פה איזשהו מצב שרק הוא תורם מתאים, וזה או לקחת את התרומה הזאת, או שלא יהיה לכם ילד. היו כל מיני אופציות רלוונטיות, והיא בכל זאת בחרה אותו, והכל מסתבך משם. ואז באמת נולדת ילדה, ענבל, נורא נורא חמודה ומתוקה, וכשענבל הזאת היא ילדה בת 4, היא נופלת מהנדנדה, ונחבלת בפנים, והפצע לא נסגר. והפצע לא נסגר הרבה מאוד זמן. ולא רק שהוא לא נסגר, הוא הולך והוא מתפשט, ומבינים שיש שם איזושהי מחלת אור, כנראה מאוד נדירה, שלא מאפשרת לפנים שלה להחלים. וזה שולח את ליאת בחזרה לחטט ביחסים שלה עם ארז, בפצע של ארז ובפצע של עצמה למעשה. כן. ואז אנחנו מגלים שהסיבה שליאת וארז בכלל נפרדו, הייתה שארז נפצע בצבא, חטף כוויות מאוד מאוד קשות, בחלקן גם בפנים, חצי פנים שלו נשרף למעשה, ואותו חצי פנים שרוף לא החלים. נשאר שם פצע כל הזמן. וארז היה אובססיבי, לעבור עוד ניתוח ועוד ניתוח ועוד טיפול כדי לטפל בה. אבל עוד לפני שהוא נהיה אובססיבי, היא עוזבת אותו. זאת אומרת, היא נשארת איתו 4 שנים. 4 שנים אחרי הפציעה, מניתוח לניתוח, מטיפול לטיפול, ושיקום וכולי. היא איתו כל הזמן, עד שהיא מרגישה שהיא לא יכולה יותר. עכשיו, היא לא יכולה יותר קודם כל, כי יש שם את הפצע הזה על הפנים, שמגעיל אותה ודוחה אותה, וקשה לה להסתכל עליו, וקשה לה להתקרב אליו. עכשיו, היא גם מרגישה שהיא היחידה שנושאת בעול. זאת אומרת, אמא שלו לא יכולה לראות אותו, וחברים שלו מתרחקים ומתחמקים, והיא בערך היחידה שנשארת צמוד אליו כל הזמן, כל הזמן. כן, הסביבה מצד אחד משאירה אותו לבד, ומצד שני מאוד מצפה ממנה להיות שם. לגמרי מצפה ממנה להיות שם. באיזשהו מקום, אמא שלה, אחר כך נדבר על כל היחסים עם ההורים שלה, אבל אמא שלה דווקא כן נותנת לה איזושהי תמיכה. כן, אמא שלה בערך היחידה שתומכת בה. ובקטנה. כן, אמא שלה בעייתית, ולכל דמות שם יש פצע. גם לאבא שלה יש פצע. לכולם שם יש איזשהו פצע שמנהל אותם. אנחנו מבינים שגם אבא שלה... עכשיו, גם לדן, שהוא כאילו הבעל המושלם, הוא תמיד מחכה לה בבית, הוא נורא מסודר.
הוא נורא מטפל באמליה. הוא קונה לה מתנות. ענבל, מאיפה הבאת אמליה? ענבל, סליחה. זה בעין. נכון. הוא קונה לה מתנות, ולמרות שהם אמורים להיות הרבה יותר לחוצים תקציבית, יש שם איזשהו קצת מתח על הדבר הזה, דן מאוד מאוד, הוא כאילו הבעל המושלם. הוא תמיד סבלני, הוא תמיד ממתין בסבלנות, עד שהוא מתפרץ עליה. אני לא הגעתי לשלב שהוא מתפרץ עליה, אני התייאשתי קודם, כי היא פשוט... כי היא מגזימה. היא בלתי נסבלת. היא באמת בלתי נסבלת. אני לא יכולה להבין איך הוא מחזיק איתה מעמד כל כך הרבה זמן. כי היא מגזימה, כי אחרי 5 או 7 שנים, היא פתאום חוזרת למשפחה של ארז. היא הולכת לברר אם הוא חי, אם אפשר לדבר איתו. קודם כל, היא הולכת לחפש אותו, כי היא מבינה שיש פה עניין גנטי. שכנראה יש שם איזושהי מחלת אור גנטית, שהוא העביר לבת שלה, והיא רוצה לדעת, היא רוצה להבין את המחלה, כדי לעזור לבת שלה. נכון, אבל היא לא יכולה להגיד את זה לא לדן, ולא לאף אחד. בטח שהיא לא יכולה להגיד לו, מה היא תגיד לו? תקשיב, אני ידעתי שהתורם של הבת שלנו זה האקס שאני עזבתי אחרי 4 שנים של פציעה, ולא גיליתי לך. אז היא הולכת לחפש. שזה בחצי של הסיפור שכנראה לא, לא קרה. אני כבר הגעתי לשלב שהיא מתחילה לחפש, והיא חוזרת לאמא שלו, וזה, ושם אני נטשתי. זה היה אחרי החצי, בואי. נכון. אני החזקתי מעמד, בדרך כלל כשאני נוטשת ספרים, זה בשלב הרבה יותר מוקדם. ושוב, אילולי את רצית שנדבר על הספר הזה, אני לא הייתי מגיעה לאן שהגעתי. מה שברור בספר הזה, עם כל העיסוק הזה בפצעים, גם הפצעים על הפנים של ענבל, גם הפציעה על הפנים של ארז, זה ברור שכל הפצעים האלה הם בעצם איזושהי אליגוריה לפצעים פנימיים. ברור, לדמויות האחרות יש פצעים פנימיים. כן. לאמא שלה שיש לה משרד בלי לקוחות, לאבא שלה שחזר עם פציעה מ-73, ממלחמת יום כיפור. שהוא בעצם פוסט-טראומטי. אני חושבת אבל שגם לענבל, זאת אומרת, גם לארז וענבל, הפצע החיצוני הוא בעצם פצע פנימי. זאת אומרת, כשליאת לא מסוגלת להישאר יותר עם ארז, זה לא רק בגלל שחצי מהפנים שלו מושחתים. זה בגלל שמי שחזר אליה מלבנון, זה לא הארז שהיא הכירה קודם. זאת אומרת, ואולי בגלל הפציעה החיצונית, אף אחד לא מתפנה לטפל בפציעה הפנימית שיש לו. ורק היא נשארת איתה בסופו של דבר, ואנחנו רואים גם אצל ענבל, שהפצע החיצוני גורם לזה שהיא ילדה דחויה בגן, ושהילדים האחרים לא רוצים לשחק איתה, ושאין לה חברים. זאת אומרת, גם לענבל יש פצע פנימי. כן, אהבתי את זה שהיא אומרת שהיא בקבוצת האימהות של הגן, אבל אין שם יותר מדי פעילות, אז היא חוששת שיש להם קבוצה אחרת בלעדיה. כן, כן. כשהיא שואלת מי רוצה לבוא לגינה, או מי רוצה לבוא לסרט, ואף אחד לא עונה לה. כן. שזה נורא כואב. זה נורא נורא כואב. ומה שהצבן אותי זה שלאורך כל הספר, עד לעצמי, הילדה נדפקה עם האמא הזאת. באמת, זה לא הוגן. הילדה משלמת את המחיר של האמא הדפוקה שלה. תקשיבי, זה החיים. אתה, כאילו, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה. אז זה נורא מבאס. זה ריבונו אמר את זה לפנייך. זה נכון, זה נכון. ולפעמים יש על זה דיון באמת ערכי, אם ההורים לוקחים את הילדים שלהם לגור במקום אידיאולוגי ומאוד מאוד מאתגר, או למסעות כאלה ואחרים בעולם, או בעקבות עיסוק שלהם, או חלומות שלהם, או רעיונות שלהם, או שההורים מזניחים ילדים כי הם עסוקים בצורכי ציבור, נניח. אז האם זה הוגן שילדים משלמים את המחיר הזה? אני חושבת שיש הבדל בין לחיות באיזושהי מציאות חיים שיכולה לאתגר את הילד שלך, בין אם זה כי בחרת לחיות במקום מרוחק, ובין אם זה כי בחרת ללכת למקום מסיבות אידיאולוגיות או לא משנה, אבל אתה עדיין שם בשביל הילד, אתה עדיין רואה אותו, אתה עדיין מושיט לו עזרה. כשאתה אומר, אני הולך להיות רופא ולהציל את העולם, ואז אני לא נמצא בבית בשביל הילד שלי, כי אני עסוק בקריירה שלי, כי הקריירה שלי מצילה את העולם, בין אם זה רופא, ראש ממשלה, רב של עיר, לא, פגשנו דמויות כאלה. וגם פגשנו אנשים שהיו בבית כל יום, ובכל זאת לא ראו את הילדים שלהם ממטר. והילדים משלמים מחיר. אז אני אומרת, יש דברים שבהם אתה אומר, אני לוקח החלטה מושכלת לחיות בצורה מסוימת, ואני עושה את המרב שאני יכול כדי כן לתמוך בילדים שלי, כדי כן להיות איתם במהלך הזה. ליאת לא לקחה החלטה מושכלת להיות ליאת. לא, ליאת, הבעיה, מה זה? היא פשוט, יש לה אישיות מעצבנת. יש לה אישיות מעצבנת. היא מרוכזת בעצמה. חסרים ילדים להורים מעצבנים?
לא, אבל אני עדיין עצוב לי על הילדים האלה. יש פה אימא שמרוכזת בעצמה, שבאמת היא לא רואה את בעלה ממטר, היא לא רואה את הבת שלה ממטר. והיא לא מודעת לזה אפילו. היא לא מצליחה, כן. אותי זה נורא בייס. היא לא מצליחה, היא גם גדלה, זה גם דור שני לאיזה שנייה הזנחה רגשית. את רואה את היחסים שלה עם ההורים שלה. נכון. ונורא כאב לי על דן, כאילו, אתה בחור כזה טוב. הוא חמוד ממש. ואתה עם האישה הזאת שהיא גדלה לחשוב ולהאמין שהיא נסיכה, והיא מתייחסת על עצמה כאל נסיכה. ככה היא קוראת לעצמה, בובת חרסינה. כולם צריכים להיות מאוד עדינים לידיים, מאוד שבירה. גם היא ירשה מאמא שלה את גוף החרסינה, והיא ברבי כזאת, והיא נסיכה כזאת, ואבא שלה קופץ כל פעם כשהיא קוראת לו, או שהוא קופץ כשהיא לא קוראת לו, ואז מעצבן אותה. לא משנה, היא מתייחסת על עצמה כאל נסיכה. עכשיו, גם דן מתייחס אליה כאל נסיכה, הוא מפרפר סביבה בלי סוף, והיא יורקת לו בפרצוף. איזה פזבוזה. ממש. יש גברים כמו דן מסתובבים בעולם, בתוך ספרים, ולא נפגשנו. נכון. ועזבי, שהם נפגשים בספרים עם הבובות חרסין המעצבנות האלה. ניצן אלמוג שריג, בבקשה לכתוב ספר עליי, בבקשה, אבל עם דן. אפשר לתת לו שם אחר. אבל באמת, תעשי לנו טובה. אבל מה שעוד עצבן אותי נורא בספר הזה, אנחנו התחלנו מזה שהספר הזה הוא כתוב טוב. כן. ואכן אפשר לומר שניצן אלון שריג יודעת לכתוב, בקיאה במלאכת הכתיבה, אבל בספר הזה התקבלה החלטה לא לכתוב דיאלוגים, כמו שכותבים דיאלוגים. שורה. כן, ומרכאות, נסגרות, נפתחות, שבתכלס מדובר בעזרים לחלוטין ויזואליים. כן, כי המילים הם אותם מילים. שבאים לעזור לנו כקוראים להתמצא. בספר הזה אין לנו סימונים של דיאלוגים, הדיאלוגים הם כתובים בכתב נטוי. שזה אחד הדברים המעצבנים, אני חושבת שזה יופי של דוגמה, לכל הכותבים שהם חושבים שהם חכמים כאלה, והם רוצים ספרים כמו באנגלית, לעשות אותיות באיטליק, כי זה ייתן לכם איזושהי הדגשה, ואיזשהו סטיילינג, not. זהו, הסיבה שקוראים להטיה הזאת איטליק, זה בגלל שכך כתבו באיטלקית, אוקיי? וזה מתאים לאותיות לטיניות. נכון, זה לא מתאים לעברית. זה ממש נראה גרוע בעברית. זה מאוד מעצבן את העין. היו פעמים שהייתי צריכה לשוב ולקרוא כדי לדעת אם זה עכשיו נטוי או ישר. זה מאוד לא אינטואיטיבי. אני רק חושבת על המעמדת המסכנה שהייתה צריכה להתמודד עם זה. אני מניחה שיצא לה עשן מהאוזניים. תמר ביאליק העורכת. בבקשה. זה לא עובד טוב בעברית. זה מאוד מאוד מקשה על הקריאה, ומה שהצבן אותי זה שהרגשתי שזה לא באמת משרת את הספר. עכשיו, ישנם עוד ספרים שבהם אין סימוני דיאלוגים. אנחנו דיברנו על זה בספר מי שסוכתו נופלת, ששם אין סימוני דיאלוגים. כל הדיאלוגים הם כתובים כחלק מרצף הטקסט, לא בכתב נטוי. זה נמצא גם בחלק מהספרים של דוד גרוסמן, זה נמצא גם בחלק מהספרים של נועה ידלין. הספר האחרון של יעל משאלי, אמא וזהו. את זה לא קראתי עדיין. הוא כולו דיאלוג, אחד ארוך. יש ספרים שבהם את מרגישה שזה משרת את הווייב של הספר, את הרוח של הספר. במי שסוכתו נופלת, זה היה מאוד במקום, כי זה ספר שכתוב כמו איזשהו רצף תודעה. וגם אין הרבה דיאלוגים. יש ספרים שבהם זה לא עובד. אני יכולה להגיד שבספר שטוקהולם של נועה ידלין, אחת הסיבות שנטשתי את הספר הייתה כי הרגשתי שאני עובדת בשבילו. אני עובדת כדי להבין מתי זה שיחה ומתי זה לא שיחה, כי אין לי סימוני דיאלוגים. בעוונותיי לא קראתי, אבל כן, נועה ידלין יש לה קטע כזה שהיא ממציאה את הגלגל. עכשיו, גם בתוכנית הקודמת, שתי תוכניות קודמות, שדיברנו על ברווזים, ודיברנו על הספר ליל הברווזים של שירה זפיק, ודיברנו על זה שיש בספר הזה איזשהם ניסיונות לשבור תבניות ולשבור חוקים, שזה תמיד יכול להיות מעניין, וזה גם יכול להיות נפילה. אני מרגישה שפה נעשה איזשהו ניסיון צורני, עם הצורניות של הכתיבה, וזה לא עובד כי זה לא משרת את הכתיבה. כי כשיש לך ספר שיש בו המון דיאלוגים, והוא לא כתוב כרצף תודעה, ואת בוחרת לא לסמן את הדיאלוגים, את פשוט נורא מטריחה את הקוראים שלך. עכשיו, אם מטריחים אותי בשביל ספר שאני מוצאת בו הנאה,
וכיף לי עם הדמויות, והעלילה תופסת אותי, אז יהיה לי אינטרס להתאמץ. בספר פה הרגשתי שאין שום דבר שנותן לי את המוטיבציה להתאמץ. אז כמה אני יכולה לעבוד קשה? כשדיברנו על זה, אמרתי לך שלדעתי הספר הזה לא... אני לא יודעת אם הוא רצה שהקורא מאוד יתאמץ, אבל הוא רצה להשרות איזושהי כבדות, שזה לא ירוץ מהר, זה לא ספר מצחיק. זה לא ספר מצחיק, אבל פה... זה לא ספר קליל, זה ספר שמדבר על כאב, ואם כאב, אז בואו נשאר בו קצת. אז יש ספר כבד, ויש ספר מכביד. ואין לי בעיה עם ספרים כבדים. לא, כבר דיברנו פה על ספרים, את מכירה אותי, את יודעת שבמשך שנים אני בלעתי ספרי שואה. כן, את בחורה כלילה שאוהבת ספרים כבדים. אז לפעמים אני צריכה שמשהו יכביד אותי קצת, כדי שאני לא אתקלל יותר מדי בכלילות שלי. אבל כאן דבר לא נספג, את מבינה? שום דבר לא מכביד, כי זה לא נספג. זהו, אז אם למשל דיברנו על הספר גנבת הספרים, שאני עפתי עליו ואת פחות, הוא ספר כבד. כן. הוא גם כבד משקלית, יש שם איזה 800 עמודים. אבל הוא לא ספר שהכביד עליי לקרוא אותו. פה הרגשתי שמלאכת הקריאה מכבידה עליי. עכשיו, יכול להיות שאת צודקת בפרשנות שלך ושזה היה מכוון. זאת אומרת, יכול להיות שהיה פה רצון ליצור את התחושת הכבדה הזאת. אני קשה לי עם ספרים שמתאמצים להכביד עליי. אוקיי. אני חושבת שיש פה בחירה, זה לא נובע מרשלנות. לא, הספר הזה הוא מאוד מוקפד. זה ברור שהוא עבר עריכה קפדנית, והוא לא ספר רשלני, אבל הוא ספר שהבחירות בו באמת... לא רשלני, מרושל. כן? זה לא נכון להגיד רשלני? לא, רשלני יש בו משהו, לא יודעת, זה נראה לי הספר מרושל, זה כאילו הרישול קרה בו. אין בעיה, את העורכת לשון, אני זורמת איתך. אני לא התחברתי לבחירה הזאת, באמת היה לי מאוד מאוד קשה לקרוא את הספר הזה, ופה אני באמת, אני מאמתת אותך עם שאלת הנדשנות של ספרים. אני אגיד לך למה, כי מצד אחד... הקשיבו. מצד אחד, יש את האמירה שספרים הם מטרתם הנאה. אוקיי? אני רוצה ליהנות מהקריאה, אני רוצה שהקריאה תשמח אותי ותעשה לי טוב, והעולם מלא בכל כך הרבה ספרים טובים, כך שבאמת אין סיבה לבזבז את הזמן על ספרים שלא עושים לי טוב. מצד שני, יש אמירה ויש בה הרבה צדק, שקריאה שמאתגרת אותנו, היא קריאה שבסופו של דבר משכללת אותנו כקוראים. אם אני אקרא רק ספרים שמאוד קל לי איתם, אז אני אשאר באיזשהו לבל מסוים, אבל אם אני אקרא ספרים שגם מאתגרים אותי, שגם מבקשים ממני להתאמץ, אז משהו ביכולות הקריאה שלי, ביכולות ההתמודדות שלי עם טקסטים, ישתכלל, כמו שאת עושה התעמלות. ואם את לא תעברי אף פעם את סף המאמץ שלך, אז השירים שלך לא ייבנו מזה. אז עכשיו השאלה שלי, לפני שאנחנו עוברות לספר ילדים, האם את לא נוטשת ספרים כי את רוצה לאתגר את עצמך ולשכלל את עצמך כקוראת, או האם פשוט כי את חייבת לדעת מה קורה בסוף? כי אני עמה. ואני חייבת לדעת מה קורה בסוף. השקעתי כל כך הרבה מילים, כל כך הרבה עמודים. מה קרה בסוף? למה השתממתי עד עכשיו? מה זה החרא הזה? למה זה כל כך דפוק? אני חייבת לדעת. אז את יודעת, יש כאלה שפשוט מדלגים ל5 עמודים האחרונים. אני תמיד עושה את זה. את גם מדלגת לאחרונים, וגם קוראת את כל האמצע בשביל מה? כן, כדי שאני יודע שיהיה לי שווה להגיע עד הסוף. טוב. תקשיבי, לפעמים אתה קורא את הסוף, ואתה אומר לעצמך, איך הם הגיעו מנקודה א' לנקודה D. כאילו, את קוראת את העמודים האחרונים כדי לא להישאר סקרנית, ואז זה מסקרן אותך. ואז אם זה מסקרן אותי, זה אומר שזה שווה. אבל אם בסוף, כאילו, זה לא היה כל כך לא מעניין, אז זה מבאס. עכשיו, אני כל הזמן סופרת עמודים. אני פותחת ספר, אני ישר רואה, נגיד, אם יש 420 עמודים, אז אני כבר ב-80, אני ב-92, אני כמעט באמצע, אני כבר עברתי את האמצע, אני נותנת לעצמי פידבקים, עברתי את השליש, עברתי את השני שליש. את ממש עובדת בזה. אני במרוץ. לא, אם אני צריכה לספור את העמודים, סימן שהספר הוא לא זורם לי טוב, ואני פשוט מפסיקה לקרוא אותו. מה שאמרתי לך בשבת, זה שלקחתי ספר ליד שלא נגיד פה את שמו, כי זה ספר רומנטי. את יכולה להגיד את שמו, מה, אנחנו דיברנו פה על ספרים רומנטיים, אנחנו לא שיפוטיות, אנחנו לא ביקורתיות. ופתאום
פתאום הגעתי לעמוד 200. זה ספר שזרם לך. נכון. נכון, נהנית? וואו, היה טוב, היה שווה. לגמרי. יפה, זהו, אז שרון תפרגני. חיון גינת. יפה, אז תגידי את השם של הספר, למה את לא מפרגנת? אז אני קוראת את הטרילוגיה של היהלום הכחול של היהלום הכחול של שרון חיון גינת. תודה רבה, אני בספר השני, ויאללה, בוא נראה מה קרה בסוף. תגידי, בסרטים, אם את הולכת לסרט, והסרט מאפן, את קמה ויוצאת מהעולם או נשארת עד הסוף? לא, זה פדיחה. אני יוצאת. למה אני צריכה לבזבז בזמן אם אני לא נהנית? מה זה תראי, אם אני בהצגה או במופע, אני לא אצא. כי האמן עומד על הבמה. וזה מעליב, אבל סרט, כאילו השחקנים לא שמים לב שיצאתי. מה אכפת להם? מי יהיה לב, הסדרן של הקולנוע, התיכוניסט המחוצ'קן הזה? אני חושבת שיצאתי משני סרטים בחיי. כאילו, אני זוכרת שיצאתי, אני אפילו לא זוכרת מאיזה סרט זה היה, אני זוכרת שיצאתי פעם מסרט. נו, אז את כן עושה את זה. פעם אחת, אני חמודה, אני בת 54, יודעת כמה סרטים כבר ראיתי. טוב, בואי נעבור לספר ילדים. בואו נעבור לספר ילדים. אתם איתנו? כן. אז אנחנו... אל תנטשו אותנו בעמוד 10, כי אין פה יותר מדי עמודים. האמת שזה ספר יחסית עם הרבה עמודים, יחסית לספר... כן, אבל יש בהם יחסית מעט מאוד טקסט. לא, דווקא לא. זה ספר... את רוצה להתווכח איתי? כן. יואו. זה ספר פיקצ'ר בוק. אחרי התוכנית אני אספור כמה מילים יש פה. זה ספר פיקצ'ר בוק. יחסית לספרי פיקצ'ר בוק יש בו, כן, הרבה עמודים ולא מעט מילים, אבל כל מילה פה היא נהדרת, ואני אקרא לך את תחילת הספר. תקראי לי את תחילת הספר. במקום סודי, קרוב מאוד לכאן, גרה משפחה מיוחדת. במשפחה 4 אחים, איה, איי, אח ואוץ', ולאמא שלהם קוראים אווה. כולם עובדים באותה עבודה. הם מרפאים פצעים, ותאמינו לי, זאת המשפחה הכי עסוקה שראיתי בחיי. ואנחנו רואים פה איור מתוק, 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 של הבית המופלא והקסום של אותה משפחה מרפאת פצעים, שהוא מזכיר לי ישר את המחילה של הוויזלים, מהארי פוטר. הוא בית נהדר. ואז אנחנו מכירים את אמליה, שאמליה מכירה את המשפחה הזאת. היא לא היחידה, המון ילדים מכירים אותם, ואמליה מכירה אותם כל כך טוב, כי כל פעם שהיא מקבלת איזשהו פצע או מכה, היא קוראת להם. אם זאת מכה קטנה, אז היא צועקת, איה. ואז הילדה הקטנה, איה, מגיעה, כי איה היא טובה לפציעות קטנות. היא מגיעה והיא נותנת נשיקה קטנה או ליטוף, והמכה עוברת. אם זה פציעה קצת יותר קשה, אז היא צועקת, איי. ואז האח שהוא קצת יותר גדול, איי, מגיע. איי, הקטע שלו, הוא מרפא בעזרת הצחקות. את מכירה את זה שילד נופל, כאילו ממש אף מהנדנדה, ועל הפרצוף, וכאילו לרגע הוא כזה בשוק, ופתאום הוא מתחיל לצחוק? לא, אני מכירה את זה שילד נופל, ואז אמא שלו צוחקת. אוי ואבוי! אמא שלו זה אני. תמר. כן, את מאלה שרואים אנשים מחלקים על בננה ונקראת מצחוק. משהו לא אפוי אצלך. תראי אותך, רק מלחשוב על זה, את צוחקת. מה נסגר איתך? ואז אני ישר מתנצלת שאני צוחקת, כי... תמר, זה לא בסדר, לכי לטיפול. מה אתה רוצה שאני אבכה איתם? קיצור, איי הוא מרפא על ידי הצחקות. אני למעשה קוראים לי איי. זהו, עכשיו זה מסביר הכל. תמריי. ויש לנו את אח, שהוא האח השלישי, שהוא כבר יותר מתקדם, ויש לו כל מיני שיטות אחרות, ויש לנו את אאוץ'. אאוץ' הוא כבר מרפא פצעים מוסמך, כשיש מכה ממש חזקה, נגיד אם את נתקעת עם הזרת בשפיץ של הכיסא, שזה ממש אאוץ' כזה, ואת רואה כוכבים. או לדרוך יחפים על קוביית לגו. השם ישמור, זה כואב. את צועקת אאוץ' כזה חזק. עכשיו, את צריכה לצעוק את האאוץ' חזק, כדי שאאוץ' ישמע. זהו, שאני צועקת דברים אחרים, כן. בגלל זה, אאוץ' לא מגיע לעזור לך. זה נכון. תפסיקי לקלל. אחי, את לא מגילית להם. ויש מקרים שבהם יש פציעות ממש חמורות. כאילו, פציעות כבר עם דם ודברים כאלה. פה יש לנו ממש איור קצת גרוטסקי, רואים את אמליה עם מסמר תקוע לה באצבע, ויוצאים שפריצים של דם מהאצבע.
זה איור פחות חביב עליי בספר הזה. כן, היה פעם איור כזה, היה פעם חבורת הזבל. אז בחבורת הזבל הייתה תמר תורמת, כאילו שתמר הלכה לתרום דם, והיא כולה משפריצה דם ובשלוליות של דם, ומישהו טרח לתת לי את הכרטיס הזה. נהדר. אז כן, זה מה שזה הזכיר לי. אז אני מהאנשים שכשהם רואים דם הם מתעלפים. אז טוב שלא ראית את הכרטיס הזה. אז טוב שלא ראיתי את הכרטיס. בכל אופן, כשהם מגיעים לפציעות כאלה, אז כבר קוראים לאווה. אווה היא האימא, והיא מומחית ממש ממש, וכך כתוב על אווה. בסוף אווה מגיעה, וקודם כל היא מחבקת את עמליה, ומסתכלת טוב טוב על הפצע. היא אף פעם לא אומרת, זה שום דבר, או מבטיחה שזה מיד יעבור. היא לא אומרת לעמליה להפסיק לבכות. להפך, היא לא חושבת שתבכה כמה שהיא רוצה. כי היא יודעת שלפעמים הדמעות שוטפות את הכאב החוצה. ואז באמת אווה עושה את כל הקסמים שלה, ואת כל השיקויים והלחשים והטכניקות שלה, עד שהפצע מחלים וכבר לא כואב, ורק אז היא יכולה לעזוב את עמליה וללכת לילד אחר שצריך אותה. עכשיו, מעבר לזה שהספר הזה הוא חמוד, כי יש כאן סיפור חמוד, והוא מלא דמיון. וציורים, מה זה חמודים? האיורים של יניב שמעוני נפלאים, ובכלל, יניב שמעוני ורינת פרימו זה שני יוצרים שעושים הרבה מאוד שיתופי פעולה ביניהם, והוא אייר הרבה מאוד מהספרים של רינת פרימו, והם עובדים ביחד, ואני אגלה לך, את כבר יודעת, אבל אני אגלה למאזינים, שבשבוע הספר האחרון, היה לי דוכן בסרונה, וזכיתי להיות שכנה של רינת פרימו בדוכנים. קודם כל זכיתי כי אישה מקסימה, והיה מאוד כיף להכיר אותה, וסיפרתי לה כמה אני מאוד מאוד אוהבת את העבודה של יניב שמעוני, ובאחד הימים היא אמרה לי, עינת, בואי תראי מפה. היא אמרה לי, את מכירה את האיש הזה? עמד שם איש, קרח ממושקף נחמד? לא, אני לא מכירה אותו. היא אמרה לי, זה יניב שמעוני. כן! אפילו הצטלמתי ושלחתי לילדים שלי, ואמרתי, אתם לא מאמינים עם מי אני מצטלמת עם יניב שמעוני, כי הילדים שלי מעריצים את הספר, הסיפור המושלם, של אלדד יניב, שגם אותו אייר יניב שמעוני, והם מתים על זה. הוא גם אייר את הדוד אריה, כן, של ינץ לוי. גם את זה יניב שמעוני מאייר. עכשיו אני מבינה מאיפה האיורים מוכרים לי. והוא כתב ואייר את אח מפח, הקומיקס הנפלא והנהדר. אני חושבת שדיברנו עליו. דיברנו, לא, הזכרנו אותו. לא דיברנו עליו, אבל הזכרנו אותו בתוכנית על הגולם. בכל אופן, הוא יוצר נפלא, ממש ממש שמחתי לפגוש אותו. וגם פה הסגנון של האיורים של יניב שמעוני, שהוא כל כך מלא דמיון ומשחקי ומשעשע, מתכתב כל כך טוב עם סגנון הכתיבה של רינת פרימו. אז זאת המלצה נהדרת. זאת המלצה נהדרת, כי אני חושבת שמה שהספר הזה עושה מעבר לזה שהוא משעשע והוא חמוד, הספר הזה נותן לגיטימציה לצעוק את הכאב. אם כואב לך, מותר לך לצעוק איי, ומותר לך לצעוק אווה, ומותר לך לצעוק אאוץ'. ולא רק שמותר לך לצעוק, אפילו כדאי, כי אז אתה תקרא לאלה שבאים לרפא אותך. כן, וכאב זה כאב, והוא עובר, וברגע שמאפשרים לו ולא אומרים, אוי, בוא נרביץ לשולחן נרביץ לך, כאילו... דברים מטומטמים. וגם לא להגיד, אל תבכה, ולא להגיד, לא קרה שום כלום. דבר. להגיד, תבכה, תצעק, איה, אאוץ'. כואב לך הראש, אני אתן לך מכה על הרגל, ואז יחף לך ברגל. אוי, נכון. היו אומרים לנו את זה. או שאמא שלנו הייתה אומרת, כואב לך הראש, סימן שיש לך ראש. אחד הדברים בספר הזה, אם אנחנו חוזרים לדבר לא נספג, זה בעיניי שהוא מפספס את איזשהו דיון בעניין הפריות. בעניין הטאבו שיש מסביב זה. הטאבו שיש מסביב, לכל מה שקשור לאתגרים בכניסה להיריון ובהיריון. אתגרים גם מהצד הנשי וגם מהצד הגברי, ובמקום לדון בזה, אז בורחים לפצעים שיש לכולם מתחת ועל פני השטח. וזה קצת בייס אותי. כן, במיוחד שהטאבו הזה סביב טיפולי פוריות, הוא הרבה הרבה יותר קשה, כשהבעיה היא בצד של הגבר. הוא הרבה יותר מושתק, כן. כן, זאת אומרת, הוא הרבה יותר רגיש ופוחדים לגעת בזה. ופה לא נכנסים לזה בכלל. which is מבאסing. כן, חוץ מזה שדן לא מוכן שידעו שהילדה היא לא מהזרע שלו, אלא מתורם, אין הגיעה. כי זה לא רק בני הזוג יש להם אישיו, עם הילד שלהם או לא שלהם, גם
הוא יודע שלסביבה יהיה מה להגיד. נכון, אחרת הוא לא היה מסתיר את זה. ומזה הוא מפחד. עכשיו, דן, אין לו הורים בסביבה. ההורים שלו נשארו בקנדה או משהו כזה. כן, הוא עלה מקנדה. זאת אומרת, יש פה מלא, יש כאן מלא פוטנציאל למלא סיפור. וכאילו הכל איכשהו לא צומח. זאת אומרת, יש לנו כאן כותבת מאוד מאוד מוכשרת, שנתנה כאן בסיס פצצה, אבל לדעתי יש משהו פה לא קצת אמרי. מפוספסים, כן. יש המון שקרים, למשל, במיוחד במשפחה שלי, את. כן, כולם מסתירים שם הכל. הם כל הזמן משקרים הכל. וכאילו כולם יודעים מזה, אבל זה עדיין מכוסה. למה? באמת הכל שם דפוק נורא. אז נראה לי שתוכניתנו הגיעה לסיומה, בנקודה אופטימית זאת. אז טוב, אנחנו מסיימות עם חצי המלצה, נקרא לזה כך, המלצה מסויגת. המלצה מסויגת, כי אני חושבת שהספר הזה הוא מעניין והוא שווה, ובאמת הכתיבה היא טובה. כן, בואו נגיד כך, אם אני אפגוש ספר נוסף של ניצן בעתיד, אני לא אפסול אותו על הסף. זהו, כי זה ספר ביקורים שלה. כן, אז אני אומרת, אם היא תכתוב עוד ספר, אני אתן לו צ'אנס. הכתיבה היה שם משהו מעניין, אז בואי נגיד חצי המלצה, והמלצה רותחת על איה אאוצ'אווה, אנחנו רק נגיד על איה אאוצ'אווה, שזה חלק מסדרה שנקראת החברים הסודיים של אמליה. אמליה, אין לה רק חברים שמרפא פצעים, יש לה עוד כל מיני חברים, יש את זערורים בסדרה הזאת, ובכלל, לכו תחפשו את הספרים של רינת פרימו. כן, לגמרי. כי הם נהדרים. אז אנחנו נגיד פה תודה רבה לרדיו כל הגולן, על האכסניה. אתם יכולים למצוא אותנו באתר רדיו כל הגולן, ובדף הפייסבוק של רדיו כל הגולן. וכל הגולן לייב. ולראות אותנו שם בשידור חג. בזהרוריות. גודל טבעי. ואם אתם פחות בקטע של לראות אותנו בגודל טבעי, אז תחפשו אותנו באפליקציות העסקתים, בספוטיפיי, ביוטיוב. אנחנו בין השורות. היינו פה להתראות. להתראות.